אני אמירית. ואני דוד, וביחד אנחנו רבנים בקהילת מורשת אברהם בארמון הנציב. מצוות נר חנוכה מלמדת אותנו כיצד ניתן להפיץ את האור גם בתקופה של ריחוק פיזי וחברתי. בתקופת הקורונה, גם כשאין אפשרות להיות בקרבה פיזית ובאותו בית, יש דרך להביע שותפות ואכפתיות. הדלקת נרות חנוכה מאפשרים לנו להדליק את האור והשמחה בתוכנו, להפיץ את האור סביבנו ולראות את כל נקודות האור המקיפות אותנו. נרות חנוכה מפרסמים את הנס שלנו כעם והניסים שבכל יום עמנו. במסכת שבת מספרת הגמרא שלצד המצווה של הדלקת נר חנוכה ישנה מצווה נוספת, ראיית נר חנוכה. רב ירמיה אמר, הרואה נר של חנוכה צריך לברך. מי שכבר מברך על ההדלקה כמובן לא צריך לברך שוב על הראייה. אך דווקא במצב בו ההדלקה לא התאפשרה, הברכה על ראיית הנרות מאפשרת השתתפות בפרסום הנס. האור חודר מבעד למסכים, והנרות הנמצאים בחלונות ביתנו יכולים להתברך אף על ידי עובר אורח מקרי. בחנוכה הזה, גם מרחוק, יש לנו אפשרות לחלוק את האור שלנו ולברך על האור שאנו רואים מסביבנו. כי מעט מן האור, האכפתיות והשותפות, דוחים הרבה מן החושך.